למרות הלחצים, וספציפית על גרינפיס עם טריית ענק, הפלסטיק לא נעלם, פלסטיק כיוון שהוא לא חומר שמתקלה, הוא חומר שמתפרק, מתפרק לחתיכות מאוד מאוד קטנות, מגיעות לאוויר, מגיעות לים, מגיעות לאדמה, מבעלי החיים, באוכל שאנחנו אוכלים, בדם, נשימה, שלייה ובעוברים, מפגעים במערכת ההורמונלית ואפילו סרטן. הוא תוצר לוואי של תעשיית הנפט. היא רואה את תעשיית הפלסטיק כאפיק הרווחי הבא שלה. תעשיית הנפט ותעשיית הפטרוכימיה שלחו מאות לוביסטים בשביל לרחוץ את כל המדינות להגיע לאמנת פלסטיק כמה שיותר חלשה. כמויות הפלסטיק שהרשות מייצרת שרק הולכות וגדלות כל שנה, הרבה מעבר למה שאנחנו יכולים בכלל לאסוף, למה שאנחנו יכולים למחזר. רק כ-9% מהפלסטיק שיוצר עד כה באמת מוחזר. כל פעם שאנחנו ממחזרים פלסטיק, האיכות שלו יורדת, כך שאחרי כמה גלים של מחזור, אנחנו כבר לא יכולים להשתמש בו, הוא הופך לפסולת. די. אנחנו רוצים לעצור את עידן הפלסטיק. מדינת ישראל, יחד עם עוד כ-170 מדינות מרחבי העולם, הצטרפו לדיונים על אמנת הפלסטיק בשביל לגבש אמנה שתהיה שאפתנית, שתהיה מחייבת, ושתפתור את בעיית הפלסטיק הבינלאומית. גרינפיס נמצאת היום בחזית המאבק העולמי מול החברות הכי חזקות בעולם, תאגידי הנפט, חברות המשקאות, חברות הפטרוכימיה. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם, אנחנו לא נכנע, ואנחנו נמשיך להיערך לטובת כדור הארץ, לטובת בני האדם ולטובת הסביבה.